קוראים לי יפל מזרחי, אני בת 19.5 מחולון. לפני התהליך שלי עם דוד כן הייתי מתאמנת במכון, אבל הייתי מאוד חסרת ביטחון, והחלטתי שאני רוצה לקחת את עצמי בידיים ולאכול כמו שצריך ולהתאמן כמו שצריך ולצבור ידע וכלים. אז התחלתי את התהליך שלי עם דוד לפני 4 חודשים. בהתחלה מאוד חששתי, לא ידעתי אם אני אצליח לעמוד בתפריט ובאימונים, ואחרי 1.5 חודש רציתי לוותר כי לא ראיתי תוצאות, אבל דוד החדיר בי מוטיבציה ונתן לי את הפוש הזה להצליח, וגרם לי להאמין שאני באמת יצליח להגיע למטרה שאני רוצה. לאט לאט ראיתי שהגוף שלי מתחיל לקבל צורה, שהוא הרבה יותר הדוק, שאני יורדת במשקל וגם עולה במסת שריר. הורדתי בתהליך עם דוד 8.5 קילו, ובגדול היום אני עם הרבה יותר ידע והרבה יותר כלים, ואני אוהבת את עצמי ואני לא מתביישת ללכת בבגד ים יותר, ואני אוכלת כמו שצריך ונהנית מהאוכל, וזהו.